בוקר טוב לכולם, בואי ריקי, בואי תהי איתנו. אני רוצה להזמין את כל האומנים, בואו תהיו לידי ככה בסביבה. מה לי? שמי דורון פולק, אהלן. ואני מנהל הגלריה. אם יהיה שקט, אני לא ממש צריך את זה אפילו. אני רוצה פשוט בכמה מילים, קודם כל לברך את ריקי ואת כל האומנים שנציגים פה הבוקר. אני תכף ממש מעביר את הדיבור לריקי, אז כמובן מברך כל אומן בנפרד, וריקי תספר. אני רוצה רק שתי מילים להגיד לאן הגעתם. זאת הגלריה העירונית לאומנות של גבעתיים, עיר קטנה בין תל אביב לרמת גן. והמבנה הזה שאתם רואים שהוא מאוד מיוחד, הוא מבנה מכון המים. בעצם מכאן הגיעו המים לתושבי העיר גבעתיים, הקימו את זה בשנות ה-20. לגבעתיים קדמה שכונת בורחוב ההיסטורית. מי שמכיר את נהר, מה שהיה מוסררה, איילון של ימים נהיה נתיבי איילון, היה בעצם הנחל שהפרידה בין תל אביב לגבעתיים. שכונת בורחוב הוקמה כאן בשנות ה-20, רחוב בורחוב המרכזי בשתי שורות של בתים בסגנון הבאוהאוס. את המבנה הזה בראשית שנות ה-20 תכננו, ובעצם הקימו פה את מכון המים. בשנות ה-30 התמינו פה נשק שיצרו מסביב בבתי התושבים, ובעצם זה המכון הראשון שהיה כמו בונקר של ההגנה ושל תעשיית הנשק כנגד הבריטים, כמובן בשנות ה-40 עד מלחמת העצמאות. מי שמטייל פה בחוץ יכול לראות, זה נקרא כיכר תעש, יש פה כמה כלי נשק, חלק מהנשק שייצרו פה על הקיר. זה כמובן של עיריית גבעתיים. מפה הבאר למטה תחת המנוף הזה שאתם רואים פה למעלה. פה הבאר הייתה למטה עד שנת 59, התמוטטה ומילאו אותה בטון. לפני 10 שנים עברתי פה במקרה והתאהבתי במבנה הזה. הקמתי את זה כמובן בתמיכה מאוד גדולה של העיר גבעתיים, ראש העיר. היום זה רן קוניק, בזמנו היה אפי שטנצלר, ומשפחת וייסמן, שמגיע לתודה גדולה, דודי וייסמן וצביה, וכמובן האימא, חנה וייסמן, שעבדה כאן בשנות ה-40, כשהגיעה פליטה מהשואה. כל הסיפור פה מופיע על הקיר. מאז, אנחנו השנה מתחילים, חוגגים שנה עשירית. כל שנה יש פה 12 תערוכות, של תערוכות מאוד איכותיות, ומאוד מקפידים על האומנים, על האיכות. כבוד גדול עבורנו לארח את התערוכה של ריקי, שעל האיכות שלה כבר רמזתי בהתחלה. היכרות די חדשה, חברה טובה שלנו, שקוראים לה אורה גולדנברג, היא ממש כמו אחות לי. היא אמרה לי, אני מפקידה לך חברה טובה, אומנית בלימודים שלי, את ריקי, ובאמת די התחברנו מההתחלה, ואני מאוד מודה גם לריקי וגם לכל האומנים המצוינים שהגיעו לכאן הבוקר, ואני במיוחד מודה לכם, כל אחד מכם, שבימות הגשם האלה יצאתם מהבית ובאתם לפה. בואו תהיו אורחים שלנו, של כל התערוכות, כל חודש יש פה תערוכה. אז באמת תודה רבה, ואני מעביר את זה עכשיו לריקי, וכל הכבוד לכם. צהריים טובים, ותודה רבה לכל האורחים שהגיעו, לאמנים שנמצאים איתנו, חברים, משפחה וקהל יקר. התערוכה ולאיש אין בהם חפץ מציגה עבודות אשר העשייה שלהם עוברת בקו התפר בין עיצוב, אמנות ואומנות. מדובר על אובייקטים מצויים ומקריים, נטולי עילה אומנותית, חומרים יומיומיים, חלקי צעצועים, אשר הושלכו לרשות הרבים שלאיש אין בהם חפץ. זוהי הזדמנות נוספת לגרוטאות שמקבלות סיכוי לחיים חדשים, כמו צוורדעים שנושקו על ידי נסיך ונוצלו מהאבדון.
אני רוצה קודם כל להציג בפניכם את האמנים שמשתתפים בתערוכה. טל. טל חיה ויוצרת בקיבוץ משמרות. היא ממציאנית רב-תחומית, עוסקת בפיסול סביבתי, בעיצוב מוצר, מציגה כרגע באגף הנוער במוזיאון ישראל, בעבר מוזיאון תל אביב, ובגלריות נוספות בארץ. הסטודיו שלה שופע בעיצובים מעניינים מאוד, פתחה לפני זמן קצר מתחם לאומנות ועיצוב, יחד עם שותפה אופיר דהן, אופיר כאן, אשר לו חלק נכבד בעזרה בהקמת התערוכה. קובי. קובי סיבוני חי ויוצר בקיבוץ לוחמי הגטאות, עובד בעיקר עם חוט ברזל בעובי 1 מילימטר, משלב בעבודותיו חלקי פלסטיק צבעוניים שהוא אוסף על שפת הים, כמו גם פרטי הייטק שסיימו את חייהם. הציג באגף הנוער של מוזיאון ישראל, בגלריות, במוזיאונים נוספים בארץ ובעולם. הסטודיו של קובי עשיר באוסף עבודותיו הבולטות, בעיצובם השובבי והייחודי. מיראל. מיראל גולדנברג חי ויוצר בבנימינה. לא צריך את זה. מאייר, אמן ופסל, כמו שאתם רואים. ניכר בעבודותיו הפיסוליות יד האמן המאייר. השתתף בתערוכות נבחרות, ביניהם הביאנלה לקרמיקה במוזיאון ארץ ישראל, מוזיאון חיפה, מוזיאון המדע בירושלים ובגלריות נוספות בארץ. ביתו של מיראל גדוש בעבודותיו הצבעוניות, הלקוחות מתוך סצנות קרקסיות, כמו שאפשר להבחין בעבודות שלו. מלי שפיר. מלי חיה ויוצרת בנוף ים, שנים רבות יוצרת למגירה. זו לה הפעם הראשונה בה היא מוציאה את אוצרותיה לרשות הרבים. היא חיה בתוך עולם של חומרים, חלקי צעצועים, אשר אספה לאורך השנים מחנויות יד שנייה, נגריות ושוקי פשפישים. מלי יוצרת אובייקטים פיסוליים העוברים טרנספורמציה ומקבלים זהות חדשה. ובין החיות הפיסוליות שלה שמוצגות כאן מתקיים דיאלוג בחומר, צורה ובהרמוניה. זה על האומנים. כיוון שפרויקט הגמר שלי, התערוכה הזאת היא פרויקט הגמר שלי בלימודי אוצרות, אני חייבת כמה מילים על התהליך שאני עברתי. קודם כל משהו אישי. כאמנית, יוצרת, כקרמיקאית, מצאתי את עצמי חובשת שני כובעים. מצד אחד, עוצרת 4 אומנים לתערוכה, ומצד שני, בעצמי עובדת על תערוכה בהשתתפותי מול עוצרים אחרים. חדר אחד היה ממש חדר לתערוכה, והסטודיו ממשיך לעבוד. מה שנקרא כפילות מעניינת, אשר תרמה לי רבות בקשר המיוחד עם האומנים, מה שנקרא מבט בגובה העיניים. כאוצרת, ראיתי את תפקידי להנגיש את האוצרות של האומנים ולהוציאם לאור. האמונה שהאומנות יכולה להיווצר גם מחומרים שאיבדו את ערכם, הם הדלק לניצוץ היצירתי. נושא זה קרוב לליבי שנים רבות, והיה לי אך טבעי לבחור בכך. אחרי שעיינתי וקראתי לא מעט בתחום כדי לגבש את רעיון התערוכה, ואחרי שראיתי הרבה עבודות שעוסקות בכך, פניתי לבחירת אמנים שהמכנה המשותף להם הוא עיסוקם בחומרים שלאיש אין בהם חפץ. יצרתי איתם קשר, שוחחתי איתם על רעיון התערוכה, ביקרתי אצל כל אחד ואחת מהם בסטודיו שלהם, ביקורים בחללי העבודה של האמנים, שהם תרמו ללא ספק
ערך נוסף ורב, ובמיוחד בהיכרות לעומק של סביבת היצירה של האמן, הן לצורך בחירה איכותית של העבודות, לא רק מתוך צילומים ותמונות. הקשר עם האומנים היה רציף במשך כל החודשים של הכנת התערוכה, ורשת הדואר האלקטרוני בינינו עבדה שעות נוספות. שלב נוסף היה לאתר חלל הגלריה. חלל תצוגה פניתי הן בכתב והן בעל פה למספר גלריות וחללי תצוגה, תוך הצגת הרעיון של התמה האוצרותית והאומנים. בסופו של דבר הגעתי למקום הנפלא הזה. שלב הבא היה לתכנן את הצבת העבודות בחלל, תכנון ההצבה על גבי הפודיומים, תלייה ומיקום של כל עבודה. אני מוכרחה לספר לכם שהיה לי קשה ביותר להשיג פודיומים, וכאן אני חייבת תודה גדולה לציפי לוסטיג, הפסלת, שתרמה את הפודיומים, בלעדיה אני לא יודעת מה היה קורה. ומה עם טקסט וקטלוג? כאמנית יוצרת אני רגילה ללוש בחומר, לעבוד על אובניים, לשרוף בתנור, ופתאום אני צריכה להפוך כיוון ולהיות כותבת אקדמית. לא היה לי קל. להקפיד על תחביר נכון, להציג מצגות ולהתכתב עם תפיסות אומנותיות. אני והמחשב אף פעם לא היינו ביחסי ידידות עמוקים. והנה היום המצב השתנה לגמרי. זו אחת התוצאות הנלוות לתהליך שעברתי, וזה פשוט מטמורפוזה, אתם לא מבינים. לבסוף יומיים של הצבה פיזית של העבודות בחלל הגלריה, והאירוע שאני מודה לכולם שהגיעו ומשתתפים כאן. טוב, שלב התודות, אי אפשר בלי זה. אז לראש התוכנית בסמינר הקיבוצים סיגל ברקאי, שהיא לא יכלה להגיע, בימי שישי היא מחויבת למשהו אחר. מנחת הפרויקט שלי אורית בולגרו הגיעה, או שהיא הלכה ללדת? אורית, בואי. אחרי זה היא תלד. תודה רבה. תודה רבה. לידה קלה. עכשיו את יכולה. אורית מצד אחד, קצת עכשיו מרחלת. מצד אחד היא הייתה מאוד מאוד קשוחה. היא דרשה והיא הקפידה, ומאידך היא הייתה מאוד מבינה ומאוד מתחברת, ותמיד ראתה שני צעדים קדימה. אורית, למדתי ממך המון. תודה. תודה ענקית נוספת מגיעה לרוני בעלי. חבר אמיתי לחיים ולדרך משותפת, הרבה מכירים אותו ואותנו, במלוא התמיכה. לא יודעת אם זה כבוד או זה כבר למעלה מ-40 שנה, זה עובד יפה ביחד, אפוי בתנור. לדורון, עוצר הבית של הגלריה, שפתח בפניי את הבית והזמין אותי לעצור את התערוכה. תודה רבה. הקשר הרצוף במשך החודשים האחרונים עם אמני התערוכה הייתה חוויה מיוחדת עבורי. אני רוצה להודות לאומנים, אחד על האמון, על שיתוף הפעולה, על הפרגון ועל התמיכה לכל אורך הדרך ולכל התקופה, כולל שותפות בהקמת התערוכה. טל, אני חושבת לקח לה להקים את הקרקס 7 או 8 שעות, היא הייתה כאן, היא באה עם גרר ענק עם חצי משאית. אני רוצה להודות בפרח לכל אחד מהאומנים. תודה רבה. החלטתי להשאיר מזכרת ועשיתי הפתעה והכנתי קטלוגים. כל הכבוד לך. קטלוגים לאומנים, שזה גם היה סיפור בפני עצמו. ולאורית. בבקשה, תודה רבה.
בטח. סליחה. ודאי. וזה הזמן בעצם, אני רוצה להזמין את קובי שיספר קצת על דרך העבודה שלו עם חוט ברזל 1 מילימטר וכל שילוב החפצים שהוא מוצא על שפת הים. ככה, תן. שנייה לפני קובי, בשם כל האומנים, אני רוצה לברך אותך, שריקי מעבר לזה שהיא אומנית יוצרת בנפשה, עשתה תהליך מאמנית יוצרת, תהליך הפוך ליוצרת יוצרת, כל זה עם התמודדות בגבורה, להעמיד לארוחה, לילה ולילה. מעבר לזה, על היחס החם, ההכלה, הבדיקה, ההכוונה, מי שאת. אז זה בשם כל 4 האומנים. טוב, שלום לכולם. אני גם כן אתחיל בקצת תודות. תודה רבה לריקי ורוני, באמת, ולדורון, ולכל מי שנוגע בדבר. ותודה לכם שבאתם. אז אני אספר ממש בקצרה קצת על עצמי וקצת על העבודות. אני יוצר בחוט בערך 13 שנים, משהו כזה. זה התחיל אצלי עוד בילדות, אבל ב-13 השנים האחרונות אני עושה את זה קצת יותר בדיוק ואני משקיע יותר זמן בזה. נושא החלקים התחיל אצלי בילדות. יש לי כזה זיכרון ילדות שאני הולך עם אמא שלי ברחוב, אני רואה איזה חלק פלסטיק מנצנץ ככה מעניין, היא אומרת לי אל תרים, אני מרים ושם בכיס, ומאז זה ככה התחיל, והיום בסטודיו יש לי גם כן אוסף של חלקים, גם שאני אוסף וגם שמביאים לי, כמו שריקי הביאה לי כבר כמה וכמה שקיות מלאות בחומרי גלם. נושא החוט התחיל אצלי בעבודה שלי בתור מאבטח בנמל חיפה, הייתי שם מאבטח ומצאתי כמה חוטים, וזה היה שילוב של הרבה זמן פנוי, מקום יפה ורצון ליצור בעצם. ואז התחלתי ככה לשחק עם פלייר וקאטר בחוט, ומאז לא פיתחתי הרבה את הטכניקה, אלא אני עושה את זה בצורה מאוד מסורתית וראשונית, רק עם פלייר וקאטר. מה שאתם רואים פה זה בלי הלחמות, בלי ריתוחים, וחיבורים קרים. אני עובד על התלת מימד ועל הדו מימד, הכל ביחד. שואלים אותי אם אני יודע מה יצא בסוף, אז כשאני מתחיל אז לרוב אני יודע מה יצא, ולפעמים זה פשוט קורה והחוט מוביל למקומות חדשים. זהו, זה ככה על קצה המזלג, ואתם מוזמנים לבוא לבקר בצפון. שיח גלריה נקיים ב1 לראשון, זה יהיה סיום התערוכה שלנו וכולם כמובן מוזמנים.